תרצי לדבר, מחר אני חוזר אל הפינה החמה שבליבך. תני לי שקט נפשי וכוח להמשיך לחיות את חיי לצידך. רק חכי מדי שנה עם בוא ימי הקיץ, ימים שבהם כולנו רוצים קצת חופש ומחפשים דרכים להנות עם משפחותיהם, אנו בעמל ירושלים נפגשים כאן כל שנה להפנינג מרענן מלא בהנאה, במשפחתיות וכמובן גם בחום, חומו הגדול של הקיץ, אך מעבר לו גלי חום של אהבה שמורפים על הדיירים, מהמשפחות, מהצוות, מהעיר מעלה אדומים, וגלי חום של אהבה שחוזרים אלינו מכם דיירים יקרים. לנדי חלמו על אהבה שהיא אתה וגם זכה בכל חייו נאמנה. מתי את מרגישה הצלחה? שאני רואה שאני מצליחה לעשות משהו בשבילם, זה מה שעושה לי טוב. אני מאוד מתרגשת, באמת כל שנה זה כבר הפך להיות מסורת, וכמה שקשה לנו עם כל ההכנות ועם כל המשימות, לראות את הריקודים ולראות השמחה ולראות החיוך על הפנים, זה שווה את הכל, זה שווה, תאמינו לי שזה שווה. כמה אנרגיות יש פה, איזה יופי, לא רוצים שיגמר, לא רוצים שיפסק כל המסיבה הזאת. אני רוצה באמת להגיד שזה מקום מדהים, יש פה אנשים עם לב רחב, עם לב של נתינה, אי אפשר לעבוד פה אם אין לב כזה גדול, אי אפשר.